10 מיליון שנים. לפני כ-4 מיליון וחצי שנים נוצרה מערכת השמש. סביב השמש ריחפו הפיליות עדים של גז ואבק. אחת הפיליות הפכה לאחר תהליך ארוך לכדור הארץ. כדור ענק שקליפתו קשה ותוכו לבה גועשת. אם לפני 4 מיליארד שנים היינו מתקרבים אל כדור הארץ, חוצים את האטמוספירה שלו וצופים עליו מגבוה, היינו מגלים את הברי הזה. החומר הלוהט שבתוך הכדור המשיך לבעבע וללחוץ על הקרום הדק כשהוא מכמת אותו. וכך נוצרו הערים והגאיות. הגשם שירד ללא הפוגה מילא את האזורים הנמוכים במים ושטחים נרחבים הוצפו. התהליכים האלה נמשכו מאות מיליוני שנים ועיצבו את פני כדור הארץ. החומר הלוהט שבתוך כדור הארץ הצליח לעתים לפרוץ את הקרום, וכך נוצרו הרי געש. בואו נתמקד באזור שבו אנו נמצאים היום, כי קרה פה משהו ייחודי. לפני יותר מ-200 מיליון שנים, כיסתה את האזור מערכת של נחלים גדולים. 100 נחלים שטפו בדרכם חומרי סחף רבים שהצטברו לשכבה עבה של אבן חול. ואז הציף הים בפעם האחרונה את האזור. במשך מיליוני שנים, שרדים של בעלי חיים ימיים קדומים, ששידיהם מכילים גיר, שקעו בקרקעית הים, עד שהפכו לשכבה קשה של אבן גיר מעל שכבת אבני החול. כוחות חזקים מתוך כדור הארץ המשיכו בתהליך כימות פני השטח, עד שקרקעית הים התרוממה והפכה להר. כשנסוג מכאן הים בפעם האחרונה, הוא השאיר אחריו קנר גדול שקליפתו סלעי משקע ימיים, אבני גיר ודולומית קשים, ותוכו אבן חול רכה ופריחה. גשם ורוח היכו בקבר עד שיצרו סדקים. מערכת הנחלים שנוצרה גדעה את מסגדו, נוצרה קערה ששוליה אבן גיר קשה ותוכה אבני חול רכות. היווצרות בקע הערבה במסגרת פעילות השבר הסורי-אפריקני גרמה לקערה לנטות הצידה. הגשם שירד יצר נחל שזרם לכיוון ההטייה. הנחל סחף את אבני החול הרכות שהיו בתוך הכמר אל מחוץ לקערה. לאט לאט התרוקנה הקערה מאבני החול. דפנותיה התמוטטו פנימה, הרחיבו אותה ויצרו מצוקים בשוליה. כך נוצר מכתש סחיפה, עמק מוקף מצוקים המנוקז על ידי נחל. מכתשים מסוג זה, כמו מכתש הים, ניתן למצוא רק בנגב ובמדבר סיני. קרקעית המכתש וקירותיו מאפשרים לנו הצצה נדירה אל תהליכים בני מאות מיליוני שנים, תהליכים שממשיכים להתרחש גם ברגעים אלה ממש.